נילי רגע, ריקוד זוגות, יואב יצחק שר, הריקוד שהיה חיבר יוסף רוזוליו, שהיום חי במיאמי, הוא ממגדל העמק. פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזה רגילה בין שמאל בת ימין. אצבעות דרוך, אצבעות דרוך. אחת לאחור, אחת לפנים. אצבעות דרוך, אצבעות דרוך. סיבוב פנים מול פנים, אחיזה של שתי ידיים. משקל, משקל, צ'ה צ'ה צ'ה. משקל, משקל, צ'ה צ'ה צ'ה. לאחור, פסדוב להחלפה. לאחור, וזה חוזר פעם שנייה כל החלק. אצבעות, אצבעות, אחת לאחור, אחת לפנים. אצבעות, סיבוב. פנים מול פנים, שתי ידיים, משקל וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל פסדוב לראשון, אחת. בפעם השנייה בסוף החלק, כורכים את הבת ומשח ררים. זה החלק הראשון, אנחנו עוברים לחלק שני. נפרדים, כל אחד סיבוב סביב עצמו הבן פנימה, הבת החוצה. אחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, שלוש. אוחזים שתי ידיים. משקל, משקל, סיכול וסיבוב. פנים בכיוון ההתקדמות, שלושת רבעי סיבוב עשינו. צעדה תימנית הצידה, כאשר הבן עובר מאחורי הבת ומשייף, ולעומת זאת הבת מבצעת את הסיבוב תוך כדי מעבר לפני הבן, בארבעה צעדים מלאים, שנינו משוחררים בסיום ברגל ימין, בן יוצא, בת נכנסת בימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, סגור. סוגרים פנים מול פנים ונעים הצידה. אני שמאלה והיא ימינה. אחת לאחור, אחת לפנים. סיבוב מלא לחץ. הבן נשאר בחוץ ומסובב את הבת, וכל החלק חוזר. אני יוצא והיא נכנסת. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. משקל, משקל, סיכול וסיבוב. הצידה, שתיים, שלוש. בן משייף. אחת, שתיים, שלוש. שתיים, שתיים, שלוש, סגור. צידה לאחור, צידה לפנים, לחץ ולסובב את הבת. בסיום אנחנו על קו המעגל, פני הבן וגב הבת לכיוון ההתקדמות. סיכולים, בן שמאל, בת ימין, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. סיכול, סיכול, אחת, שתיים, שלוש. מתיחה לאחור, ברגע שמאל, בת בימין, כפיפה לפנים תוך כדי הנחת הידיים. בעצם מה שצריך להשגיח, להניח את יד שמאל שלך מאחורי העורף. תעזוב את יד ימין, שים לב רק ליד שמאל שלך, וכן הבת, לשים את יד שמאל שלה מאחורי העורף, עם היד של הבן זוג. לאחור, ואחת, שתיים, משקל המרכז. אני בשמאל, היא בימין, כאשר עוזבים את יד שמאל, משקל וסיבוב, שלוש, ארבע, ועוברים חזרה לבצע את הקטע פעם שנייה עם שינוי בסיום. סיכול, סיכול, אחת, שתיים, שלוש, סיכול, סיכול, אחת, שתיים, שלוש, מתיחה לאחור, שלוש, ארבע. בפעם השנייה, במקום משקל וסיבוב, אנחנו מבצעים מתיחה לאחור, אני בשמאל והיא בימין. פסדוב להחלפת מקום, יד שמאל עוברת לאחוז מתחת לידיים, ידיים שמאליות מתחת לימניות, ומכאן מתיחה לאחור, ואוספים את הבת בארבע פסיעות, שתי צעדות כפיפה לכיוון ההתקדמות, מסובבים את הבת לימין שלה, אחת ושתיים, כפיפה לאחור להתחלת הריקוד חזרה באצבעות, ברגל חיצונית. זהו, עד כאן זה הריקוד נילי רגע, ובואו נעשה את זה עם המוזיקה. לא רואה, לא מבין מיד מה קורה.
כל כך אנושי, את אהובה ויחידה, גם בעינייך את רואה, כל כך פשוט לגמור.